שאלה ראשונה, כתוב פונקציה שמקבלת פרמטר סטרינג ומדפיסה אותו על המסך. דבר ראשון שנעשה, נכתוב את המבנה של הפונקציה מבלי לממש אותה. אנחנו יודעים שהפונקציה מחזירה סטרינג, לפונקציה קוראים print me, היא מקבלת פרמטר, איזשהו סטרינג, איזשהו str, והיא מחזירה, בגלל שהיא מחזירה סטרינג, אני מחזיר רגע זמנית גרשיים ריקות, אני מקמפל, רואה שזה סקסיד, ואז אני יכול להמשיך. למעשה הפונקציה לא אמורה להחזיר כלום, אבל עוד לא למדנו, לא דיברנו על void, לכן מבחינתנו אנחנו נחזיר כלום בצורה הזאת של גרש גרש. הפונקציה, מה שהפונקציה אמורה לעשות זה להדפיס את המשתנה str על המסך, אז אנחנו פשוט console write line str. זה מה שהפונקציה צריכה לעשות. למעשה, אם אנחנו מסתכלים נכון, גם write line היא גם פונקציה, מקבלת פרמטר, והיא עושה איזושהי פעילות, גם random נקודה next, זה גם פרמטר, זה גם פונקציה שמקבלת פרמטר מספר ומגרילה מספר אקראי. למעשה יש לנו הרבה פונקציות שאנחנו יכולים להשתמש מתוך המערכת, ורק עכשיו אנחנו מבינים שזה למעשה פונקציה. בואו נקרא לפונקציה שלנו print me, ניתן לו פרמטר אברה-קדברה, נראה שהיא עובדת. והנה אנחנו רואים שהודפס אברה קדברה. אפשר להשתמש בפונקציה כמה פעמים. פה נדפיס אחדים ופה נדפיס שתיים בתור סטרינג, נריץ ונראה באמת שזה מדפיס. הפונקציה השנייה צריכה לקבל, הפונקציה השנייה יקראו לה print 5 מי, מקבל מחרוזת ומדפיס אותו 5 פעמים. שוב, לפני שאני מתחיל, אני יוצר את המעטפת, מקבל פרמטר איזושהי פרמטר סטרינגי, והוא צריך להדפיס אותו 5 פעמים על המסך. לפני זה אני עושה return שאני לא אשכח, לפני זה מקמפל, מוודא שזה מתקמפל בסדר, ועכשיו אני יכול לרשום. אני למעשה צריך לעשות לולאה של 5 פעמים, כל עוד i קטן מ-5, i++, ולהדפיס את אותה פרמטר שאני מקבל. למעשה אני עושה כאן לולאה מ-0 עד 5, בפועל עד 4, והיא צריכה להדפיס את אותו פרמטר. בואו נקרא גם לפונקציה הזאת שלנו, החדשה, print 5, וניתן לה את המחרוזת מינוס מינוס מינוס, ונצפה שיודפס לנו 5 פעמים מינוס מינוס מינוס, ואכן אנחנו רואים שהודפס 5 פעמים. הפונקציה הבאה שלנו תהיה פונקציה שנקראת print all me, והיא מקבלת פרמטר מחרוזת ועוד פרמטר מספר, ומדפיסה את הסטרינג המתקבל כמספר הפעמים שקיבלנו אותו בתור פרמטר. אותו דבר, אני מוודא אכן שאני כותב את הפונקציה במקום הנכון, שזה בתוך הקלאס, בתוך המסולסלים של הקלאס, static string print all me, פרמטר ראשון string str, פרמטר השני מספרים אינטג'רים, נעם, כמות הפעמים שאני רוצה להדפיס, מסולסלים, return, string rec, רק כדי לוודא שהמבנה תקין, הפונקציה מתקמפלת, ואז אני יוצק את התוכן.
אז אני צריך להדפיס את str ככמות הפעמים של נם. אם אני מקבל פרמטר print all me כוכבית עם 3, אני צריך להדפיס 3 פעמים כוכבית. אז למעשה אני צריך לעשות לולאה. לולאה מ-1 עד נם. ולהדפיס את זה. אם נם יהיה 3, אני רוצה לרוץ 3 פעמים על הלולאה. אם נם יהיה 10, אני רוצה לרוץ 10 פעמים על הלולאה. בואו נבדוק את זה. אני קורא, לא, אני רוצה שישים את הסטרינגים פלוס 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 ושידפיס את זה 12 פעמים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, 11, 12 פעמים. print all me. אוקיי, תרגיל הבא. נדבר על זה שכתוב פונקציה בשם malt שמקבל שני פרמטרים מספריים ומחזירה את תוצאת המכפלה שלהם. הפונקציה הזאת אני יכול נניח בצד לכתוב עוד פונקציה סטטיק. היא מחזירה כבר אינטג'ר, היא צריכה להחזיר את תוצאת המכפלה של שני הפרמטרים, קוראים לה malt int num1 פסיק int num2 מסולסלים return 0 רק כדי לוודא לבדוק שזה מתקמפל ואני בתוך המסגרת. לאחר מכן אני יכול לעשות, אני עושה משתנה שנקרא ret שווה, שזה תוצאת ה-return של num1 כפול num2 נקודה פסיק, ובמקום האפס אני צריך להחזיר את ret. נלך לפונקציית המיין int my num משתנה שווה למלט. אני רוצה לקרוא לפונקציה ישירות שהיא תכפיל את 123 עם 321 ותחזיר לי את התוצאה. את התוצאה אני אכתוב אותו my num, את התוצאה שחזרה. בואו נשים דיבאגר כאן, והנה הגעתי לכאן 123.321. אני נכנס פנימה F11 לפונקציה malt. הגיע לי הפרמטרים 123.321, כאן אני מחשב את המכפלה שלהם ושם במשתנה ret, את המשתנה ret שתוצאתו היא 39,483, מחזיר בחזרה למקום שממנו הפונקציה נקראה, והנה הערך נכנס ל-my num ומדפיסים אותו. השאלה הבאה מדברת על כתוב פונקציה בשם addValues שמקבל שני פרמטרים ומחזירה את תוצאת החיבור. אותו עיקרון. אפשר לקפל את הפונקציה הזאת, זה רק בשביל האדיטור, זה נשאר כמות שהוא. סטטיק, זה מחזירה אינט כי היא צריכה להחזיר תוצאת החיבור. תוצאת החיבור, זה השם שלה, addValues int num1 פסיק int num2 return 0 רק כדי לוודא שהפונקציה מתקמפלת ואני יכול מכאן להמשיך לעבוד כרגיל. ואותו דבר אני יוצר משתנה שנקרא int ret והוא שווה לנם 1 ועוד נם 2, ולא לשכוח להחזיר שהפונקציה תחזיר את ret. וגם כאן אני בעצם למעשה יכול לקרוא לפונקציה אפילו ישירות מהקונסול רייט ליין, תדפיס לי את addValues את תוצאת החיבור של 99 פסיק 1.
לקרוא לפונקציה ישירות, הפונקציה תחזיר אינטג'ר לתוך הפונקציה right line. זאת אומרת, דבר מעניין אני רואה כאן. הפונקציה addValues, בואו נשים דיבאגר ונראה שהפונקציה addValues תחזיר בסופו של דבר ערך שהוא יהווה ערך התוצאה של addValues, יהיה למעשה הפרמטר כניסה של right line. בואו נראה. אני בתוך המיין, מתוך המיין אני נכנס ל-addValues, מקבל פרמטר 99.1, רט שווה ל-100, תוצאת החיבור, אני מחזיר את רט. עכשיו החזרתי את רט לאן? רט שהוא 100 הוא תוצאת הפונקציה הזאת. למעשה כאילו כתבתי כאן 100, במקום ה-addValues סוגריים 99.1 סוגריים. במקום זה כתבתי 100 שהוא יהווה הפרמטר הכניסה של right line. ערך היציאה החזרה של addValues מהווה בעצם את ערך הכניסה של right lines. ואז אני right line, ואז אני למעשה מדפיס כאן את 100. פונקציה הבאה מדברת על print stars, שמקבלת פרמטר מספר ומדפיסה כוכביות כערך הפרמטר פעמים על המסך. אז בואו ניצור פונקציה חדשה. גם הפונקציה הזאת היא לא אמורה להחזיר ערך, אבל כיוון שעוד לא למדנו איך אנחנו לא מחזיר ערך, אז אנחנו נחזיר ערך סתמי. סטטיק, שוב אנחנו כותבים את הפונקציה. אנחנו כותבים את הפונקציה ריקה, רק כדי לוודא שזה מתקמפל. ואנחנו צריכים להדפיס כוכבית כמספר הפעמים של הנם. זאת אומרת, אנחנו צריכים ליצור לולאה מ-i עד נם, ופשוט להדפיס כוכבית לא ב-right line, אלא ב-right, שתהיה שורה ישרה. print stars, נבקש ממנו שידפיס 100 פעמים כוכבית בשורה, והנה הוא מדפיס 100 פעמים כוכבית. פונקציה הבאה תהיה לכתוב את לוח הכפל. לוח הכפל כמספר מספר לוח הכפל יהיה כפרמטר שאנחנו נעביר לו לפונקציה הזאת. אותו דבר, אנחנו ניצור עוד פונקציה. זה יהיה הפרמטרים, return כלום, רק כדי שאנחנו נקמפל ונוכל לצקת את התוכן כמו שצריך בצורה בטוחה, ונתחיל. לוח הכפל, נתחיל אותו מ-1 עד נם, שזה שווה. אנחנו צריכים למעשה לולאה בתוך לולאה, x, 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 יש לנו פה לולה בתוך לולה. כאשר קונסול נקודה רייט, אנחנו נדפיס את i כפול
x i כפול x ובסוף כל שורה אנחנו נעשה קונסול right line. ואז למעשה עלולה, אם העברנו פרמטר 3, זה ירוץ מ-1 עד 3. 1 עד 3, 1 עד 3, ידפיס את המכפלה וירד שורה. בואו נבדוק. print malt board. זה אותו. עד 4. יש לנו פה 1, 2, 3, 4. וכולו, לפני זה נעשה קונסול רייט שיהיה קצת יותר יפה. אנחנו יכולים להשתמש בפונקציה הזאת כמה פעמים, פעם אחת עד 4, פעם אחת 10, וגם לוח הכפל של 40. קצת פחות קרי, אבל עובד. לולאה חיצונית לשורות, לולאה פנימית לטורים. בסוף כל שורה אנחנו יורדים שורה. פה זה מדפיס את המכפלה של שתי הלולאות, כאשר התחום זה הפרמטר. שאלה הבאה מדברת על רנדום מולטיבורד. צריך לכתוב פונקציה שמגרילה 10 מספרים אקראיים, כמובן בלולאה, וקוראת לפונקציה שיצרנו בשאלה הקודמת. סטטיק סטרינג. הפונקציה הזאת לא מקבלת פרמטרים. הפונקציה הזאת לא מקבלת פרמטרים. זה ה... יותר אין כלום. לבדוק קומפילציה, מתקמפל, בסדר גמור. עכשיו אנחנו צריכים לעשות לולאה מ-1 עד 10 ולהגריל מספר. בשביל זה אנחנו נשתמש באובייקט הרנדום. שימו לב שגם r.next זה גם כן פונקציה שמקבלת פרמטרים. אנחנו רוצים להגריל איזשהו מספר, int a שווה ל-r.next, לתחום אותו לא יותר מ-78, ונקרא לפונקציה print malt board, ונעביר לו את הפרמטר a. יוצא שעשר פעמים אנחנו ניצור לוח כפל לפי מספר אקראי שנגריל. נקודה פסיק, לפני זה קונסול רייט ליין, עושה את זה עם איזשהו הבדל, ונכתוב for number. נקודה to string, נשרשר את הסטרינגים ככה. בואו נריץ. קומפל. ונקרא לפונקציה הזאת, היא ללא פרמטרים כאמור. קפץ. לא שמנו ברייק פוינט במקום הנכון. רע
random board, בואו ניכנס, F11, יוצרים מספר, אובייקט של מספר אקראי, ואנחנו עושים, הגרלנו מספר 7, נדפיס, וניכנס לפונקציה שלנו שיוצרת את לוח הכפל עם המספר 7, ועכשיו עבורו ניצור לוח הכפל של 7. ועל זה הדרך. בואו נשים פה break point, נעשה F5. נגיע לכאן, האיטרציה השנייה של הפונקציה שממנה קראנו אליו תגריל לנו את המספר 58 וניצור לוח הכפל עם של 58. ניצור אותו וככה נמשיך הלאה. האיטרציה הבאה תיתן לה תגריל לנו מספר של 44 ואז ניצור לוח הכפל של 44. ת ת ת ת ת הוא מריץ ב-F5 להגיע לברייק פוינט וממשיכים לאיטרציה הבאה. לוח הכפל של 30 ועל זה הדרך. התוכנית הבאה, הפונקציה הבאה מקבלת פרמטר מחרוזת ופרמטר מספר ומדפיסה על המסך את המחרוזת עם דיפון של רווחים לפי הפרמטר המתקבל. זאת אומרת, אם אני רוצה לרווח הדפסה, אז זאת תהיה השיטה. Static string, מחזירה ערך string, נקרא לזה space word, מקבלת string str, פסיק int num, מספר. כרגע אני עושה return שמחזיר כלום רק כדי לוודא שמתקמפל המסגרת. מתקמפל. ואני רוצה להדפיס. אני צריך בסופו של דבר להדפיס console write line. את ה-str ועוד, סליחה, את הספייסים שלי. space. ועוד את ה-str. אני צריך ליצור משתנה שנקרא space ואני אחזיר, אני אשים לו בהתחלה כלום. עכשיו אני אצור לולאה שרצה מ-0 עד נם ומוסיפה רווחים space שווה space ועוד רווח 1. זאת אומרת, אם עברתי פרמטר 10, אני רוצה ליצור משתנה סטרינג עם 10 רווחים. אם עברתי פרמטר 3, אני רוצה 3 רווחים. ועל זה הדרך. בסופו של דבר כאן, ייווצר לי ספייס שהוא סטרינג עם כמות ספייסים שנתבקשתי, ואני משרשר אותו, ואז אני מרווח אותו מצד שמאל לסטרינג שאותו אני רוצה להדפיס. בואו ניקח... בואו נעשה console write line. space word. מקבל פרמטר קוקו מוקו. ואני רוצה שלפני זה הוא ישים 10 רווחים. בואו נשים break point. זה תוצאות הקודמות, אני נכנס פנימה. אני רוצה להדפיס את קוקו מוקו ועם 10 רווחים. אז עכשיו יש לי לולאה שבונה את הספייס שלי. 10 איטרציות היא תבנה את הספייס עד שיהיה לי ספייס עם 10 רווחים. ואני אדפיס אותו, את הספייס הזה, ביחד עם הקוקו מוקו. והנה אנחנו יכולים לראות שיש לי 10 רווחים ליד הקוקו מוקו. השאלה הבאה אומרת שצריך לכתוב פונקציה שמקבל פרמטר מספרי ומדפיסה מסגרת של כוכביות באורך ורוחב של הפרמטר שהתקבל. גם כאן אני אקח
נקרא לזה static string frame stars, הוא מקבל int איזשהו מספר, שוב return כלום, רק כדי לוודא שמתקמפל ואני יכול לעבוד. למדפיסה מסגרת של כוכביות. מסגרת של כוכביות באורך וגובה של נם. אז יש לי את הלולאה הראשונית שזה i עד נם, זה השורות, ויש לי גם את הטורים i ו-j, וגם זה צריך להיות עד נם. קונסול נקודה רייט, כוכבית, בעצם אני מדפיס פה את הכוכבית, ואני צריך לרדת שורה בקונסול רייט ליין, בואו נבדוק שזה בסדר, זה עדיין לא שלם, בואו נבדוק את זה שזה בסדר. נגיד אני רוצה מסגרת של חמישה כוכביות, יש לנו חמש כוכביות על חמש כוכביות, אבל זה מלא, אני רוצה שזה יהיה מסגרת, ולכן אני צריך להוסיף תנאי שידפיס רק כאשר זה שורה 0, טור 0, שורה, נם וטור נם. רק אז אני רוצה שידפיס, כמו בתרגילים קודמים שעשינו בלולאות, זה די מזכיר לנו. אם i שווה שווה ל-1, או i שווה שווה לנם מינוס 1, כי אני לא אגיע אף פעם עד נם, או j שווה שווה ל-1, או j שווה שווה לנם מינוס 1, רק אז תדפיס כוכבית, אחרת תדפיס רווח. בואו נבדוק שזה עובד, יש פה באג, זה אמור להיות i שווה שווה ל-0, סליחה, אפס ומה נע מינוס 1, אפס ונע מינוס 1,